פרשת קורח תשפ"ד. וקורח שפיקח אויו, מה ראה לשטות זו? אומרים חז"ל, אינו איתתו. ראה שלשלת של 24 משמרות עומדים מבני בניו ומתנבאים מרוח הקודש, ושמואל, שמואל ששקול כמו איש ואהרון, הוא הנכד שלי, הוא הנין שלי. אז תראו איזה זכויות יש לי, איזה דור אני זכיתי להקים. אז למי מגיע גדולה? למי מגיע נשיאות? אינו איתתו, לא כתוב עיניו. היה אומר הגאון רבי שפירא מלובלין, למה כתוב אינו? אינו איתתו. כי אומרים הספרים הקדושים, למה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם עם שתי עיניים? עין אחת לראות בגדלות הבורא, ועין שנייה לראות את שפלות עצמו. וקורח בעין אחת ראה את גדלות הבורא, אבל את העין השנייה, במקום לראות את שפלות עצמו, שם העין הייתה קצת פוזלת, שם הוא לא ראה, שם הוא רואה דברים אחרים. תראו איזה דור אני זוכה להקים, איזה דור, איזה זכויות יש לי. כל אלה הם התוצאה של הזכויות שלי. אז מוישה רבינו מתווכח איתי? אינו איתתו, העין הזו איתתה אותו, במקום לראות את שפלות עצמו והנבה, לעומת מוישה רבינו שלא קעתה אינו. בעין אחת הוא רק גדלות הבורא, בעין השנייה הוא רק גדלות עצמו, והאיש מוישה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. ולמה באמת הם לא יגנו עליו? הוא אומר, מה, איזה דור יש לי? הם לא יגנו עליי? הוא אומר, ילקוט גרשוני, כי הייתה לו טעות אחת. הוא חשב שכל זה בזכותו. כל הדור הזה, כל השלשלת הזהב, זה בזכותו. והוא לא הבין שזה על גבו. היום קוראים לזה, על הגב שלך עשו בית ספר. לא בגלל המעלה שלך והגדלות שלך, בגלל הנפילה שלך. כי למה מבני בניו של המן וסנחרב ישו ולמדו תורה, התגיירו ולמדו תורה בבני ברק? כך כתוב בחז"ל. כי כתוצאה מהנפילה של המן והנפילה של סנחרב, כולם אמרו, איזה קידוש השם היה, יצא פורים. איזה קידוש השם, איזה קידוש השם, אז התגלגל זכויות על ידי חייו, אז בכל אופן התגלגל על ידם קידוש השם, אז מגיע אליהם משהו. אז לא הם, אבל הילדים שלהם. מבני בניו של המן וסנחרב למדו תורה בבני ברק. אז כל מה שאתה רואה, זה לא בזכותך, אלא זה מחובתך. מהמפלה שלך. בגלל שיצא קידוש השם, הארץ פצתה את פיה, וכולם מוישה אמס, תירוסו אמס, ראו אלוקות, ראו דברים שלא היה מעולם. ראו את האמת, ראו את האמונה, התחזקו באמונה. היה חיזוק, היה חיזוק. התוצאה תהיה שמואל ששקול כמו איש ואהרון, 24 משמרות. וזה אומרים חז"ל, ויקח קורח, אומר ישלוקי שלקח מקח רע לעצמו. כלומר, לעצמו. טובה לדורות אחרים, שיצא מזה, התגלגל על ידי זה, איזה דורות. אבל רע לעצמו. בגלל הרע של עצמך, כתוצאה מזה, והעונש שקורח קיבל, יצא טוב אחר כך בדורות הבאים. מספרים, היה בירושלים אחד מהפוסקים הגדולים, שמרן הרב אלישיב והרב אוזנר, זכו לעשות אצלו שימוש, את השימוש בהלכה הם עשו אצלו, גדול שימושה יוסם מלמודו, הטפליקרוב, רב שהגיע מרוסיה, אחד מגאוני עולם. אז יום אחד היה יהודי, ואז הייתה ניות מאוד גדולה בירושלים, שעתו היה צנע, למה לאכול? היה יהודי שהיה לו אוף, אוף אחד, וזה כל השבת. זה הדגים, וזה המרק, וזה הצ'ונט, וזה הקומפוט, וזה הגלידה. זה כל השבת. פתאום הוא שוחט, ויש פה שאלה, שאלה הלכתית. הוא הלך לכף החיים, שאז היה בירושלים, הוא מסתכל, אמר לו, טרף, מילה אחת, טרף. וזה מאוד יחזב אותו, ומאוד לקח את זה קשה, כבד, אין לו מה לאכול. מה הוא יאכל? מה שיש לו חלה עם תחינה? אין לו כלום, כי זה כל השבת. על פי הלכה, אם שאלת רב, או רע רב, אסור לשאול רב אחר. אבל הוא לא עמד בפיתוי. הוא הלך לטפליקרוב, ולא אומר לו מילה. שהוא שאל, וכפחה עם המטרף, הוא מראה לו את זה, הוא אומר לו מילה אחת. גלט. גלט כושר. הכל, הוא כבר היה מבולבל, היה נבוך. הוא לא יודע מה לעשות. הוא נשאר לעמוד, וראו על הפנים שלו, על התגובה שלו, שמשהו כאן לא ברור. הטפליקוב חשב שיש לו נרבן, יש לו כאן ספקות, יש לו עצבים, הוא לא רגוע. הוא אומר לו, בוא איתי.
הוא לוקח אותו עם העוף למטבח, לוקח סכין בשרית, חותך את השפיץ, את הצ'ופצ'יק של ה... של הפליגלה, של הכנף, ומכניס זה לתוך הצ'ון של עצמו. אז היהודי הזה רואה שהטפליק רוב יאכל מהעוף הזה, אז הוא נרגע, הלך הביתה, אמר לי, אשתו, לא תאמין לי בכלל. לא רק שזה גלעת, אלא הטפליק רוב שם את זה בתוך הצ'ון של עצמו. משהו משהו. טוב, הוא רגוע, מגיע לשבס קוידש, הוא חוסם בבית כנסת, כל הפרימוס בוער מאש. כל המרק עולה בלהבות. נס שהמטבח לא נשרף. אין מרק. הוא אומר, טוב, אין מרק, נאכל חליים תחינה, מחר יהיה צ'ונט. הוא בא לו אז בשעתו, לא היה לכל אחד גז בבית, פלטה. האופה של החלות, אחרי שהוא הוציא את כל החלות, הכניסו, כל האנשים הגיעו, והכניסו לתוך התנור את החמין, את הצ'ונט. בבוקר היה פתיחת התנור, וכל אחד הגיע ב-12 בצהריים, הוציאו את הצ'ונטים, את החמין. הוא מגיע לקחת את הצ'ונט, אין? מה זה קרה? אין? אני הבאתי לך אתמול, אין? מה התברר? שכל התנור היה מלא, והגיעו עוד נשים להכניס, לא היה מקום. אז הוא עשה סדר עולם מחדש, הוציא את הכל לרצפה, והכניס שוב בצורה מסודרת, והצ'ונט של אותו יהודי נשאר למטה, מסריח. והוא מגיע הביתה, אומר לאשתו, גם צ'ונט, הצ'ונט שלנו התקלקל. הוא רואה אותה כזה עצובה. מה, רק לא? איזה שבת? צ'ונט לא? רק חלב התחינה, זה כל השבת? הוא אומר לה, ברוך השם, ברוך השם. הקדוש ברוך הוא שמר עלינו. כתוב שצדיקים, הקדוש ברוך הוא לא מביא את הכל על ידיהם. הקדוש ברוך הוא מגן עלינו, שומר עלינו. טוב, אבל מתחיל לו בתוכו להסתובב, אבל הכשלתי את הטפלי קרוב, לא גיליתי לו, שקף החיים אמר טרייף. ואשתו רואה אותו אחרי הבדולה שמעורר, שואל אותו מה קרה? הוא סיפר לה שהוא לא עמד בפיתוי, הוא לא גילה לטפליק הרוב, שהקף החיים אסר את הצ'ונט הזה, אמר שזה טריף, והנה אותנו הקדוש ברוך הוא הציל, אבל אותו הוא נפל, אני הכשלתי אותו בבשר טריף. אשתו אומר אותו, תקשיב, אתה הולך לבקש מחילה. מה, אני אספר לו? בושה וחרפה, איך אני מסוגל? היא אומרת לו, תחליט. או שאתה מספר לו, או שאתה הולך, או שאני הולכת. לא הייתה לו ברירה, הוא הולך, הוא מתחיל לעמוד, לגמגם, ואז הוא קלט הפיקח, הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא שמע עליך, והוא מספר לו שברוך השם הוא ניצל, והמערק שלו נשרף, והצ'ונט שלו נשרף, הוא אומר לו, צדיק עם הוא מיד הוא קלט, צדיק עם הקדוש ברוך הוא מביא את הכל על ידיהם, הוא הגן עליך, שמר עליך, צדיק שלי, אתה חושב שזה בעיה בצ'ונט? ממש לא. זה לא בעיה בחפצה, זה בעיה בגברה. זה לא בעיה בצ'ונט, זה בעיה בך. שהורה לך רב לאיסור, ואתה לא סיפרת, ואתה שאלת עוד רב, שאלת אותי. אבל הצ'ונט עצמו הוגלט, והראיה שהצ'ונט שלי לא נשרף. הבעיה זה לא בצ'ונט, הבעיה זה בך. אינו איתתו. הוא חושב, כוי רח, אני... מי אני? ומה אני? מי יחלוק עליי בכלל? מי זה מוישה רבנו שיחלוק עליי? תראה איזה דור אני הקמתי. איזה דור אני הקמתי, איזה דור הוא הקים. שמואל! שמואל, הניקל שלי, הנין שלי, שקול יותר ממוישה רבנו, יותר ממוישה והארוין. 24 משמרות של נביאים. אז זה לא יעמוד לי? מי שיתווכח איתי? כוי רך. זה לא בעיה בחפצה, זה בעיה בגברה. זה לא בזכותך. זה מחובתך, זה על הגב שלך, מהמפלה שלך יצא כל זה. אומר הרמב"ן, הרי איך התחיל כל הסיפור הזה? רש"י אומר, נתקנא על נשיאותו של אליצופן בן עוזיאל. הכל התחיל מקינה, מה פתאום נתנו את הנשיאות לאחד שקטן ממני, בגיל? מבחינת הדורות, זה מגיע לי. כי אנחנו מספר 2 אחרי מוישה ואהרון, אומר הרמב"ן, וזה לשונו, אבל בבוא יום אל מדבר פורון, ונשרפו באש תווירו, ומתו בקברות התאיבו, רבים, וכאשר חטאו במרגלים, לא התפלל מוישה עליהם, ולא יבוט להגזר מהם, ומתו נשיאי כל השבטים במגפה לפני השם, ונגזר על כל עם שיתמו במדבר, ושם ימותו. עוז, אויסון, נפש כלו מורו, מרה. והיו אומרים בליבם, כי יבואו להם בדברי מוישה תקלות.
ואז מצא קורח מקום לחלוק על מעשה, וחשב כי ישמעו אליו העם. אומר פה הרמב"ן יסוד עצום, יסוד עצום. קורח ניצל את שעת הכושר. זה התחיל השורש, קינה. הקינה קרסמה לו בתוך הנשמה, בתוך הלב. אבל הוא ידע איך אני יכול להציס את כל הציבור נגד מוישה רבינו. הוא חיכה לרגע. רק כשעם ישראל היה במרירות, אחרי כל מה שקרה, שהם קיבלו את הגזרה, 40 שנה, כולם ימותו, אחרי כל מה שקרה, כמו שהרבן מפרט, הוא ראה שהציבור מריר, הוא אמר, אם הם מרירים, זה שעת הכושר. עכשיו אני אוכל להציס את כולם נגד מוישה רבינו. בעצם כתוב כאן ברמב"ן, שהכוח ההרסני של מחלוקת, הכל מתחיל, השורש זה קינה, וזה עובר למרירות עצמית. אדם מתוסכל, אדם מריר. אז במקום שאדם, יש שתי אפשרויות, איך מטפלים במרירות. יש דרך אחת קשה, להסתכל במראה, לקחת אחריות, לתקן את עצמי, להתחזק באמונה, להתפלל לישוע, ללמוד מוסר, לעבוד על המידות, אם אתה צריך עזרה, תפנה לעזרה חיצונית שיעזרו לך. אבל יש דרך קלה לזרוק בוץ, רפש, באנשים טובים וישרים, במצליחים, באלה שהשקיעו בשביל להצליח, כאלה שלהם סייעתא דשמיא, וההצלחה שלהם לצנינים בעיניך. ואדם יש לו קינה, הוא אכול קינה. הוא עושה את הכל בעולם בשביל להכפיש, לשקר, לגנות, להטריד, להלבין, בגלוי, בסתר, והכל במרכאות לשם שמיים. הוא עוטף את הכל באידיאולוגיה, אבל האמת שהכל זה, הכל זה קינה, הכל זה מידות רעות, הכל זה מרירות. בשביל להסתיר את המרירות שלו, במקום לתקן את עצמו, כביכול הוא בא לתקן את העולם. ואם אדם לא מטפל במרירות שלו, אז הוא ודאי יאבד את השיקול הדעת, והתוצאה תהיה שהוא ישתתה ברבים, הוא יבזה את עצמו במחלוקת, את המשפחה שלו לדורי דורות. אם מתבוננים, גם בדורנו אנו, בבעלי המחלוקות ולדורותיהם, נגלה דבר מדהים. שמדובר, לא ראי זה כראי זה, הצד השווה שבוהם, מדובר באנשים, גם אם הם מתפלגים בתוך עצמם, הצד השווה שבהם, מדובר באנשים מרירים וממורמרים. שבלי קשר לסיבה של המחלוקת עכשיו, זה כבר היה קודם. עכשיו הם התלבשו טרמפ על הנושא הזה. ולכן לא צריך להבין את המניעים שלהם. אין פה איזה אידיאולוגיה. יש פה פשוט, זה לא קיים. לא קיים. אנשים שיש להם שמחת חיים, מלאי סיפוק מעצמם, הם לא קשורים לכל המחלוקות האלה, בכלל, זה לא מדבר אליהם. כי הם אנשים רגועים, משמחים. בעלי מחלוקת, העולם לא מתחלק בין בעלי מחלוקת לכאלה שהם לא בעלי מחלוקת. אלא בין כאלה אנשים שמרוצים ושמחים מעצמם לאנשים מרירים. ואז מתקפצים כל מיני אנשים מרירים, כמו שהיה אצל מוישה רבינו, והם יוצרים ברית הממורמרים. והתוצאה, קוירח והדוסרי. לכן דווקא אחרי הנפילה של חטא המסוינינים, קיבו איזתיו, ובעיקר אחרי חטא המרגלים, שעונש 40 שנה להיות במדבר, אז הוא תפס את שעת הכושר, והוא הציס את כל הציבור נגד מוישה רבינו. לעומת מוישה רבינו, שלא קעתה עינו, שתי העיניים שלו במקום, כזה ענווה, כזו ענווה, עד כדי כך שכתוב בספר מרגליות הים, בסנהדרין קופטט ב', רב ראובן מרגליות מספר שהוא עצמו היה בעיירה בגליציה, בבלז, בשנת תף רישיין ג' פרשס קוירח, הוא היה בטיש של הרבה, רבי סחור דוב מבלז. והוא אמר בטיש ברבי דרבין, בשם אבא שלו רב שיעא לבלזר, מה פתאום מוישה רבינו מבקש דבר כזה חמור, כזה מוזר, כזה משונה, שאנשים יקברו חיים? שיקבלו דום לב וימותו בן רגע, כולם יראו אלוקות. מה פתאום שיקברו חיים? אמר רב שיעא לבלזר, תראו מה זה מוישה רבינו, לא קעתה עינו, מה זה הענווה שלו, על מי? השפלות שלו, על מי? ואנחנו מה? מתחת לאדמה אני. מתחת לאדמה. על כל האסונים שלו, כל אלה שהשפילו אותו, כל אלה שרבו איתו, מה הוא מבקש מהריבוני שלו אלום? שהם לא יקבלו דום לב. לא.
שהם הם יקברו חיים. למה? יהיה להם עוד 2, 3, 4 דקות מתחת לאדמה לתפוס את עצמם ולערר בתשובה. כמו שכן כן היה, שבני קורח עיררו בתוך הגיהנום כבר, עיררו תשובה והתבצר להם מקום והם ניצלו, והתוצאה של התשובה של בני קורח, שמואל הנביא וחנה ושמואל הנביא, זה התוצאה מבני קורח. למה? מה שמשה רבנו ביקש, לחשוב על השני, על מי? על אלה שרבים איתך ומשפילים אותך, אבל זה האהבה שלו לכלל ישראל. הוא כלום, אז דיברו עליך, מנהלים מלחמה נגדך, זה אני, זה כל הקודש ברוך הוא, אני שום דבר, ואנחנו מה? אפילו לא אפר ואפר. לכן כשאנחנו ברגע, מהרגעים הכי הכי מרגשים בשנה, הכי מרגש, רגע לפני תקיעות שופר, רגע לפני התקיעות בראש השונה, 7 פעמים אנחנו אומרים למנצח לבני קורח. מה פתאום דווקא את הקפיטל תהילים הזה? למה? אמר המגיד מטריסק, עדיין לפעמים יכול לחשוב, הנה תקיעות, זה רגע מאוד מאוד מרומם. אדם עושה חשבון הנפש, איזה שנה עברה עליי? איזה חטאים עשיתי? איפה הסתובבתי? מה הסתכלתי? מה ראיתי? ואז כל המחשבות האלה יכולות לתפות, הוא יכול ליפול לתוך ייאוש. אני אפילו תשובה, אפילו 10 ימי תשובה, ראש השון, יום כיפה לא עליי. הסתובבתי, הגעתי לכאלה מחוזות, לכאלה חטאים, שכנראה לא מדובר עליי. אני אין לי סיכוי, אין לי סיכוי. אומרים לאותו יהודי, תגיד 7 פעמים למנצח לבני קורח. הבנים של קורח כבר עתה מעל האדמה, הם היו כאן מתחת לאדמה. מתחת לאדמה הם היו! והם ניצלו. מה? רגע אחד של תשובה, עירור אחד של תשובה. הוא יעשה שלום עם רוי מוב, הוא יעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל, שנגיע לאחדות אמיתית בעם ישראל, ונזכה במהרה, ממש, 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 חיכינו מספיק כבר, וואה, כמה חבלי מושיח, שהוא חזון איש כבר, שנקבל מושיח, פני מושיח, נתקן את החטא ההוא, של שנאת חינם, ונתאחד בינינו, ונזכה לאהבת חינם, ובמאירו ביומנו, לקבל פני משיח צדקנו, בשערי ירושלים.